סבתא. תגידי מה תגיד. זה בסדר? אז תסדרי לסבתא את הרגל? טוב, בואי נסדר ביחד. שימי. כן. בדיוק. בסדר, תוציאי לי את זה. רגע. מי יעזור לנו? מי יעזור לנו? נטע. נטע. אני סגורה. איך? סגרי לי. אני סגורה. סגרי. סדרת יפה. ועכשיו פה. כאן. יש עוד אחד. תסגרי יפה. איך? כאן. כאן? כן. יפה. עכשיו תביא את הנעל. איפה הנעל של סבתא? תשימי. תגיד מה תגיד. מה? תגיד מה תגיד. סבתא תרים את הרגל? אני לא יכולה. אולי תעזרי לי. אולי? אולי. הנה שים. גבוה. אז שאני ארים גבוה? כן. ככה? לא. איך? ככה. ככה? אולי ככה? שימי לי את הנעל. מהר. בואי נראה אם זה קשה. בואי סדרי לי. בואי תכניסי יפה. ככה. הנה, סגרי פה. הצלחנו? יופי. הנה, סגרי פה. כאן. יופי.